שלום לכולם, היום החלטתי להתחיל עם פשוט הסיפור האמיתי שקרה לפני שנתיים וחצי בערך. אז מה קרה לפני שנתיים וחצי? היינו בזמן של הקורונה, נכון, סגרים. אני ואשתי פחדנו ממש ולא יצאנו מהבית. נגמר את הסגר הראשון, התחלנו באמת להשתגע, ואמרנו חייבים לצאת. אז קבענו עם חברים, נסענו ממודיעין לרעננה, בבית שלהם, הזמנו פיצה, בינתיים, דינג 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 דינג, הודעה בסלאק. באיזשהו סלאק שבאמת critical escalations, רק כותבים שם על בגים, ובאמת כתבו שם, לקוחות לא יכולים לקנות שום דבר, מקום קריטית במערכת, נכון? לקוחות שלנו לא יכולים לקנות, ממש מהר ראיתי שזה היה באמת קוד שלי, זה מוכר בחברה שזה אזור שלי, אז גם התחלתי לקבל כל מיני הודעות בפרטי, שמה ראית את זה? מה אפשר לעשות? הלקוחות לא יכולים לקנות. אשתי באותו זמן ראתה אותי, ראה שבאמת זה בעיה בעבודה, היא באמת הסתכלה אליי עם העיניים של מה עכשיו אני צריך לחזור הבית, כבר חודשים אנחנו לא יוצאים, פתאום צריך לחזור הביתה, באותו זמן הלכתי למרפסת כדי למשון קצת, לחשוב על איזשהו בעיה ועל איזשהו פתרון, וחשבתי, יכול להיות שאני יכול פשוט לחבות את הקוד הבעייתי, לחבות איזשהו פיצ'ר ולוודא שאני לא עובר דרך הקוד הבעייתי. חשבתי שזה רעיון טוב, ראיתי מי היה מחובר בתוך הסלאק, ראיתי בן אדם אחד, כתבתי, אתה עובד עכשיו? הוא אמר, כן, אז אמרתי, יאללה, יש לי איזשהו פיצ'ר פלאג כזה או כזאת, אתה יכול לבדוק בשבילי? הוא מצא איזשהו פיצ'ר פלאג, הוא אמר, יש פיצ'ר פלאג עם שם כזה, אמרתי, וואלה, זה באמת את הפיצ'ר פלאג שקשור לאזור הזה של הקוד, אז אמרתי, בוא לנסות לחבות אותו. אז הוא חיבה את זה, הוא חיבה את זה, באמת ביקש לו לעשות כמה בדיקות, הכל חזר לעבוד כרגיל, ובאמת ביום הזה ראיתי מה זה חשוב להשתמש בפיצ'ר פלאג. באמת תוך שנייה הייתי בלי מחשב, והייתי באמת יכול באמת להיות מסוגל לתקן את הבעיה, וככה פשוט פתחת את הבעיה. חזרתי לסלון, אם זה לא מספיק, לא בשבילכם, אמרתי לאשתי, וואלה, סידרתי את הכל, פתאום אשתי גם היה מאוד שמחה, וגם פיצ'ר פלאג פתר בעיה של שלום בית. אז פעמיים בבת אחד פיצ'ר פלאג עזר לי, אז באמת פיצ'ר פלאג זה משהו מאוד חשוב, והיום מה שאני אציג זה בעיקר פיצ'ר פלאג at scales, do the use case, אבל לפני שמתחילים, מי אני בכלל? אז שמי פאביו פרמן, אני עובד בדודה מ-2016, התחלתי פשוט כמתכנת, היום אני כבר כמה שנים טובות כראש צוות. אם אתם לא מכירים אותנו, אז מה זה דודה? אז המוצר שלנו זה בגדול ה-Website Builder, שיש פיצ'ר מאוד מעניין, אם אתם רואים את הצד הימינה, זה פשוט את האדיטור שלנו, את הדשבורד שלנו, אבל עם פתרון 100% white label. מה זה אומר? אם אתם רואים שם, יש את הצבעים של הלקוח, לא הצבעים של דודה, יש את הלוגו של הלקוח, לא את הלוגו של דודה, יש את השם של הלקוח ולא את השם של דודה, ומה זה אומר? זה פשוט עם הלקוחות, עם הפתרון הזה, הם יכולים לפנות אתר בשביל הלקוחות שלהם, שגם נכנסים לתוך הפלטפורמה, דרך איזשהו custom domain, ופשוט הם רואים את האתר שלהם, ולא יודעים שהם משתמשים דודה בכלל, וזה משהו מאוד חשוב ללקוחות שלנו. אז הפתרון הזה, עם עוד כל מיני פיצ'רים שאנחנו עושים, באמת נותן לנו פתרון, אנחנו באמת עושים פתרונות מאוד מיוחדות, בגדול ל-agencies, SaaS platforms ו-hosting companies, שבגדול זה הפוקוס של החברה. בשביל לעשות את כל הפיצ'רים האלה, בגדול היום יש לנו 8 צוותים של R&D, שכל יום כותב הרבה קוד, דוחף הרבה קוד למאסטר ולפרודקשן, אנחנו משחררים הרבה פיצ'רים, ופיצ'ר פלאגס היום בשבילנו זה משהו must, אי אפשר לעבוד בלי פיצ'ר פלאגס, ולמה? אז כמה סיבות, קודם כל אנחנו רוצים דרך הפיצ'ר פלאגס להקטין את הסיכוי של דיפלוי, אז איך אנחנו עושים את זה? כל פעם נכנס הרבה קוד באמת לפרודקשן, ואם באמת יש איזושהי בעיה, אנחנו יכולים להגיב לאיזושהי בעיה, אז כמו את הסיפור האמיתי שלי, אני דרך פיצ'ר פלאג הייתי פשוט מסוגל פשוט לחבות את הפיצ'ר פלאג שלי ולסדר את הבעיה. מה האופציה שאני פשוט לעשות rollback? אז אם אני עושה rollback, גם מוציא את הקוד שלי מפרודקשן, גם מוציא קוד של אנשים אחרים מפרודקשן, אז זה בעיה. אז הדרך הכי טוב זה דרך באמת פיצ'ר פלאג, באמת עוזר לנו במקרה של crisis management. גם מאפשר אותנו פשוט לעשות קוד בברנצ'ים יותר קטנים. נכון, אני בדרך כלל מפתח איזשהו פיצ'ר ענק, אבל במקום פשוט לפתח את כל הדברים בברנצ' שלי ואחר כך פשוט לדחוף למאסר, אני יכול לעשות בחלקים מאוד קטנים, כל פעם לדחוף למאסר, ולשים באמת את כל הקוד שלי תחת פיצ'ר פלאג, והכל בסדר. למה? כי אם נכנס באמת קצת קוד כל זמן, ופתאום יש איזשהו בעיה, יותר קל לזהות. איפה הבעיה? נכון, אין הרבה קוד, יש קצת קוד שלי, אז ממש קל לזהות איזשהו בג ופשוט להגיב לזה.
עוד סיבה זה פשוט להתנתק את הקונספט של deploying ו-releasing, נכון? אני לא רוצה שפשוט ב-deploy יקרה איזשהו release. אין צורך לזה, נכון? לפעמים אפילו הקוד שלנו אנחנו כותבים בכמה מייקרוסרוויס וגם מונוליטיק, אז מה, deploying לא קרים באותו זמן, יכול להיות שאיזשהו pipeline הוא אדום, אז באמת אין צורך שכל הדברים יקרו בבת אחד, נכון? אני יכול פשוט לדחוף את כל הקוד שלי לפרודקשן, ובזמן שאני מוכן, אני מדליק את הפיצ'ר. אפילו יכול להיות שאני צריך להחכות למרקטינג או למישהו אחר, אז לא צריך לקרות ביחד. עוד משהו זה, כמו את השם אומר, להדליק ולהבות איזשהו פיצ'ר, שאני יכול אולי להדליק את הפיצ'ר לכל הלקוחות שלי, יכול להיות שרק לחלק מהלקוחות שלי, וגם להדליק ולהבות איזשהו קוד חדש, אז נניח שיש לי איזשהו מתודה, אני יכול לכתוב איזשהו מתודה שעושה אותו דבר, אבל אני חושב שהמתודה הזאת יותר יעילה, אוקיי? אז אני פשוט הקוד מגיע לפרודקשן, יכול להיות שאני רוצה להדליק את המתודה הזאת רק ליוזר שלי בפרודקשן, אז אני יכול פשוט לראות אם זה עובד טוב, בזמן שאני רואה וואלה זה עובד טוב, אז אולי אני אדליק לכמה לקוחות, אני רואה איך הקוד שלי באמת מתנהג, ואחר כך כשאני רואה שהכל עובד בסדר, אני מעביר את כל הטראפיק לקוד החדש, מתפטר מהפלאג ומוחק את הקוד הישן, אז גם מבחינת קוד אני יכול להשתמש בפיצ'ר פלאגס. אז מה הפתרון הראשון של פיצ'ר פלאגס שהוספנו לדודה לפני 13 שנים, שזה השנה שהתחילה את החברה? אז באמת קובץ פרופרטיס, אז אין הפתעה פה, זה פשוט קובץ ששורה אחרי שורה יש איזשהו פיצ'ר פלאג, true or false, למה התחלנו עם פתרון כזה? ממש מהיר לפתח פתרון כזה, נכון? יחסית קל להדליק ולחבות פיצ'ר, נכון? זה פשוט ללכת לאיזשהו שורה, להחליף מ-true ל-false, מ-false ל-true, אז יחסית קל. ואפילו הייתה לנו איזושהי אופציה להדליק איזשהו פיצ'ר בשביל איזשהו יוזר מסוים, אז פשוט לקחנו איזשהו פיצ'ר פלאג, היה פשוט אופציה פשוט לשמור בדאטאבייס שלנו, לקשר לאיזשהו אקאונט ולהגדיר אם true או false, אז ליוזר מסוים אפילו היה אופציה פשוט להדליק איזשהו פיצ'ר. פתאום למה זה התחיל להיות בעייתי? דבר ראשון, קובץ פרופרטיס, אז מעדכנים את זה, אז באמת כדי שהעדכון הזה יגיע לפרודקשן צריך דיפלוי, אז צמוד לדיפלוי. דבר שני, טרקינג. אז מה זה הטרקינג? יכול להיות שאני יכול להשתמש בגיט כדי לדעת אם באמת מתי השתנו את זה, מי החליף את זה, אבל ממש קל לראות אולי בקובץ מה כל השינויים שעשו בתוך גיט, נכון? אבל אם אתה רוצה לדעת על איזשהו פיצ'ר פלאג מאוד ספציפית, אז לראות את כל ההיסטוריה של גיט, יכול להיות שזה לא כל כך קל. יותר מזה, שם אני באמת יכול לעשות את הטרקינג של השינויים שקרו בקובץ, אבל לא בהכרח זה באמת מה שקרה בפרודקשן. יכול להיות שאני מחליף היום, אבל יהיה סוף שבוע, אולי אין דיפלוי בסוף שבוע, והפרופרטיז הזה מגיע לפרודקשן רק ביום ראשון, אז זה לא באמת טרקינג של הפרודקשן, אולי זה טרקינג רק של הקובץ, אז לא מספיק טוב. עוד משהו, אמרתי שטוב, אני יכול להדליק לאיזשהו יוזר אחד, אבל לפעמים אני רוצה להדליק לאיזשהו סט של יוזרים, אולי לעשות איזשהו בטא טסטר, אולי לעשות איזשהו גרדואל ריליס, להתחיל עם כמה יוזרים ולהדליק לאט לאט עד שאני מדליק לכולם. אם זה קובץ פרופרטיז, אז רק מתכנתים יכולים לגעת, נכון, להחליף דברים בחברה יותר גדולה. לפעמים אתה כן רוצה שפרודקט מנג'ר יעשו שינויים שם, אולי אקאונט מנג'רס, אז גם עוד אנשים. ובסוף, עולם חדש, מייקרו סרוויס, אז יכול להיות שאתה כותב איזשהו פיצ'ר שמחולק לכמה סרוויסים. אז מה, אתה רוצה להדליק את הפיצ'ר, אתה צריך לעבוד סרוויס ופשוט להדליק איזשהו פיצ'ר? לא, אני רוצה מקום אחד מרכזי כדי להדליק את הפיצ'ר שלי, אוקיי? אז מה הפתרון החדש שהוספנו? אז עשינו איזשהו מחקר, בדקנו כמה כלים, ואז פשוט החלטנו פשוט להשתמש ב-Lunch Duckly, שזה הכלי הכי מתאים בזמן. גם Lunch Duckly, גם כלים אחרים שחררו כל מיני פיצ'ר במהלך הזמן, אז יכול להיות שהיום אם היינו לעשות את המחקר הזאת מההתחלה, היינו לבחור כלי אחר, אבל בזמן Lunch Duckly היה הכי מתאים ועובד טוב עד היום בשבילנו. אז בואו להבין קצת, קודם כל אם אתם לא מכירים את Lunch Duckly, אז זה האתר שלהם, מה אנחנו רואים פה? אז פה באמת יש רשימה של פיצ'ר פלאג, יש את הקי, יש איזשהו דיסקריפשן, אפשר להוסיף טגים, אפשר לראות גם מתי יצרו את הפלאג, בצד הימיני. כן, אז אתם יכולים להדליק או להבות את הפיצ'ר, אתם יכולים לראות עכשיו מה זה הווריאציה שהפיצ'ר פלאג הזה מחזיר, true, false, או במקרה שאפילו לא בוליאנית, נכון? פיצ'ר פלאג לא צריך להיות בוליאנית, אז מה הוא מחזיר? איזשהו סטרינג הוא מחזיר. וגם אפשר לראות איזושהי מטריקה מאוד מעניינת, שזה המטריקה של מתי היה פעם האחרונה שקרה אבלואציה לפלג הזה, וזו מטריקה מאוד חשובה, כי דרך המטריקה הזאת אנחנו יכולים לדעת, אנחנו כבר יכולים למחוק את הפיצ'ר פלג הזה, אם עדיין בשימוש, אז בטח שאני לא יכול למחוק, אז מטריקה מאוד חשובה. אם אנחנו רוצים את הצד הזה, אז רואים ולוחצים שם, אז אפשר לראות את כל הסביבות, אז בתוך דודה אנחנו עובדים עם שלושה סביבות, לוקלית, מאסר ופרודקשן, ומה זה אומר?
זה אומר שאני יכול להדליק את הפיצ'ר פלאג שלי לוקלית ובמאסר, אבל אולי לא בפרודקשן, אז אני יכול באמת להדליק לפי סביבה, שזה ממש נועה. אם אנחנו נכנסים באיזשהו פיצ'ר פלאג, אז אפשר באמת לעשות הגדרות יותר מורכבות. זה לא שאני פשוט צריך להגיד, הוא דלוק או הוא כבוי. אני יכול באמת להדליק איזשהו פיצ'ר פלאג ללקוח לפי תנאים. אז למשל, אני יכול להגדיר חוקים, rules, בתוך launch darkly. ומה זה rule? rule זה כמו if, נכון? אתם כותבים if בתוך הקוד, אז ממש דומה. אז בטח שקשה לקרוא פה, אז אבל אני קורא בשבילכם. אז מה זה הרול הראשון? אז אם sys-id של איזשהו user is not one of, ושם יש כמה ערכים, אז אם sys-id not one of the, שם זה direct ב-sandbox, אז פשוט אני נכנס בפנים, בפנים ומחזיר false. במקרה שהיוזר לא מתאים על תנאי הזה, אני ממשיך הלאה, אז אני הולך לרול הבא. אז מה זה הרול הבא? אז יש לנו איזה שדה בוליאני שקוראים isAffiliate, אז אם isAffiliate הוא true, אז אני נכנס בפנים, מחזיר false. אם הוא לא מתאים לתנאי הזה, אני ממשיך לרול הבא, אז אני ממשיך הלאה, עד שאני מתאים לאיזשהו rule. במקרה שאני לא מתאים לשום דבר, אז פשוט אני אגיע לאיזשהו default rule, שאני פשוט יכול להחזיר true או false. או מה שעשיתי פה, אני מגדיר איזשהו percentage rollout, ואני אומר, 50% מהלקוחות שלי יקבלו true, ו-50% מהלקוחות שלי יקבלו false, וככה אני יכול באמת לעשות gradual release. אז בגדול זה הפיצ'רים הכי מעניינים של launch darkly, בטח שיש כל מיני דברים, אבל הכי חשובים. אבל בסוף זה launch darkly, אבל באמת מה הפתרון שעשינו כדי לחבר את launch darkly למערכת שלנו בצורה יעילה, נכון? אז launch darkly נותן איזשהו server side SDK, אז בואו להבין קצת איך server side SDK עובד. אז יש לנו את השרתים של launch darkly, יש לנו את השרתים של דודה. כל החוקים שאנחנו יכולים להגדיר בצד של launch darkly, זה חוקים ששמורים בצד של launch darkly. אז אנחנו מפעילים את השרתים של דודה, מתוכו יש את ה-SDK של launch darkly, מפעילים את ה-SDK של launch darkly. בזמן שאנחנו מפעילים את ה-SDK, ה-SDK מנסה לפתוח איזשהו streaming connection עם launch darkly. בזמן שה-connection פתוח, פשוט launch darkly מעביר את כל החוקים לצד של דודה. אוקיי? יותר מזה, אם אני נכנס לעמוד של launch darkly או דרך איזשהו rest call, אני פשוט עושה איזשהו עדכון של איזשהו flag, אני יוצר איזשהו flag חדש, אז בגלל שהconnection פתוח, אז launch darkly ממשיך להתקן את ה-SDK שלנו על החוקים הכי חדשים. למה זה חשוב? כי בצד שלנו, בצד של ה-SDK, תמיד יש לי את החוקים הכי עדכניים, ומה זה אומר? בזמן שאני צריך פשוט לעשות את האבלואציה, האבלואציה פשוט קורה לוקלית, אני לא צריך לפנות באמת החוצה כדי לעשות אבלואציה של פלאג, ובגלל זה, אבלואציה של פלאג זה כל כך זול. אבל יכול להיות שחלק מכם פשוט מתחילים לחשוב, מה קורה אם launch darkly למטה, מה קורה אם אני מפסיד קונקשן, מה קורה אם הקונקשן לוקח זמן, פשוט לעשות את הקונקשן, כל מיני שאלות כאלה. אז launch darkly כן נותן פתרון בשביל זה. אז אחד מהפתרונות של launch darkly נותן, הוא נותן את האופציה פשוט לשמור את כל החוקים באיזשהו דאטאבייס בצד שלנו. אז אפשר להחליט על כמה דאטאבייסים, אנחנו הלכנו פשוט עם DynamoDB, ואז מה זה אומר? כל החוקים ששמורים בצד של launch darkly, אנחנו גם שומרים בצד של DynamoDB. ואז אנחנו מתחילים את השרתים של דודה, שאנחנו מפעילים את SDK של launch darkly. בזמן הזה, כל ה-SDK עדיין מנסה לפתוח איזשהו streaming connection עם launch darkly, אבל, הוא מושך את כל החוקים מ-DynamoDB. מה זה אומר? אם פתאום launch darkly למטה, הכל בסדר, אנחנו יכולים לתפקד, כי אנחנו פשוט מושכים את כל החוקים של DynamoDB, ואנחנו פשוט יכולים לתפקד, אנחנו יכולים לעשות אבלואציות. אם פתאום אני מפסיד איזשהו connection עם launch darkly, הכל בסדר, כי החוקים אני לוקח מ-DynamoDB, או אפילו אם אני מרים איזשהו שרת חדש, שפשוט אני מפעיל את ה-SDK ופשוט לוקח זמן עד שה-connection פשוט יפתח, הכל בסדר, אני יכול לתפקד, כי אני מושך את החוקים מ-DynamoDB ואני יכול לעשות את האבלואציות. ובזמן שפשוט אני פותח את ה-streaming connection, אז ה-SDK פשוט משתמש בכל העדכונים שהוא מקבל כדי ללכת ולעדכן את DynamoDB ולוודא שבדיינמו תמיד יש את החוקים הכי עדכניים. אני תמיד אמרתי כמה פעמים, וואלה, כי יש לי את החוקים בצד שלי, אז אני יכול לעשות אבלואציה בלי לפנות החוצה, אבל מה זה אומר לעשות באמת את האבלואציה אם יש לי את החוקים בצד שלי, בצד של ה-SDK? אז בשביל באמת לעשות את האבלואציה, הוא צריך לבדוק את ה-rules מול משהו, נכון? מול איזשהו אייטם. מה זה האייטם הזה? אז במקרה של launch darkly, אנחנו צריכים פשוט להעביר איזשהו launch darkly user, וב-launch darkly user יש כל מיני שדות, שזה דווקא את השדות שאנחנו משתמשים בשביל ליצור את החוקים, אוקיי? אז אם אנחנו משתמשים ב-SDK של Java, אז מה זה אומר launch darkly user? יצירה של launch darkly user, זה פשוט Java class, launch darkly user, שאיזשהו builder, שאני פשוט יכול להעביר את ה-ID, את האימייל וכל מיני custom fields, אז דרך ה-custom fields באמת אני יכול בעיקר
להגדיר את החוקים שלי. אז למשל, אם בקסטם פילד אני מעביר את המיקום של הלקוח, אני יכול להגדיר איזשהו רול, שאני פותח את הפיצ'ר שלי רק ללקוחות ישראלים. ממש נועה. אז דיברנו, אז בגדול הדברים שלאנשלק לנותן, מה באמת החלטנו פשוט להשתמש כדי באמת ליצור איזשהו פתרון ממש שאלה, אבל זה מספיק טוב, מספיק טוב בשביל דודה, זה עובד טוב, אז בוא נבדוק את זה לפי אזורים, אוקיי? אז בוא נתחיל עם הבקאנד של המונוליטיק אפליקיישן שלנו. אז בשביל לעשות אבלואציה של פלאג, מה הדבר הראשון שאנחנו צריכים? אנחנו צריכים ליצור איזשהו לאנשלק ליוזר. משהו שלא אמרתי, שכל המידע שאנחנו משתמשים בשביל ליצור את הלאנשלק ליוזר, היום יושב בדאטאבייס של המונוליטיק אפליקיישן. היום, מה אנחנו בודקים עכשיו? מונוליטיק אפליקיישן, נכון? אז יצירה של לאנשלק ליוזר במקרה הזה בחינם, נכון? זה כבר בדאטאבייס אצלי, אז אני יכול ליצור את זה בלי באמת בעיה. אחר כך, כדי לעשות את האבלואציות, אז כבר יש לי את הלאנשלק ליוזר, אז ה-SDK כבר יש את כל החוקים בצד שלו, אז לא צריך לפנות החוצה, אז אני יכול באמת לעשות את האבלואציות ממש בצורה ממש שאלה. ובגלל שאנחנו משתמשים גם בפתרון עם DynamoDB, אז יש לנו פתרון שאנחנו אפילו לא תלים לאנשלק, עם לאנשלק למטה, הכל בסדר, אנחנו יכולים לתפקד, אז backend של המונוליטיק אפליקיישן עובד ממש טוב. מייקרוסרוויס, אז כמו כל מיני חברות, אז לנו גם יש לנו הרבה מייקרוסרוויס, איך גרמנו לפתרון שלנו להיות גם יעיל בצד של מייקרוסרוויס? אז כדי להבין את זה, מה שעשינו, פשוט צריך להבין בקטנה מה זה ארכיטקטורה של דודה, אז יש לנו את השרתים של המונוליטיק, יש לנו שרתים של מייקרוסרוויס, אז פתרון מאוד מאוד פשוט. אז כדי לעשות את התקשורת בכל הסרוויסים האלה, אנחנו פשוט משתמשים ב-JWT Authentication, שמי שמכיר את האותנטיקציה הזאת, אפשר להעביר פרמטרים, אפשר להעביר שדות בתוך הטוקן בצורה באמת סקיור, וזה מה שעשינו, אנחנו כבר מעבירים כל מיני שדות, מה שעשינו, הוספנו איזשהו שדה חדש, שזה השדה האחרון פה, שזה launch.dark user, אוקיי? פשוט אנחנו מעבירים כבר ב-JWT Authentication את launch.dark user. למה זה עוזר לנו? בואו לחזור לתמונה הזאת, יש לנו launch.dark, יש לנו את ה-NMDB, יש לנו את השרתים של דודה באמצע, אז מאוד פשוט, אפשר לחשוב שחלק מהשרתים זה פשוט את השרתים של המונוליטיק, ויש את השרתים של המייקרוסרוויס, אוקיי? ואז גם את השרת הזה, גם את הקוד שם, גם משתמש ב-SDK של launch.darkly, אז הוא גם מנסה לפתוח איזשהו streaming connection launch.darkly, הוא גם מושך את כל ה-rules מ-DynamoDB, אז כל ה-rules כבר יושב אצלי, נכון? כבר יושב בתוך ה-SDK, ומה חסר? חסר פשוט את launch.darkly user, אבל זה בסדר, קיבלתי את זה בתוך הטוקן, אז אני יכול לעשות אבלואציה בלי לפנות החוצה בצורה גם מאוד יעילה. אז דיברנו על ה-backend של המונוליטיק אפליקיישן, דיברנו על המייקרוסרוויס, עכשיו מה קורה עם הפרונטנד? אנחנו גם יכולים לעשות אבלואציה בתוך הפרונטנד. אז בשביל זה, launch.darkly נותן איזשהו client site SDK, איך עובד? יש לנו את השרתים של launch.darkly, יש גם של דודה, אז כל החוקים שמורים בצד של launch.darkly, אבל עכשיו יש משהו שונה, אנחנו בעולם ה-client, אז ה-SDK של launch.darkly לא באמת יכול להעביר את כל החוקים בתוך ה-connection, מבחינת privacy ו-security, יכול להיות שמישהו ייכנס לשם, ופשוט תבדוק את כל המידע שעוברים דרך ה-streaming connection, ופשוט יגלה איזשהו מידע שאסור, אז ה-SDK של launch.darkly לא יכול להעביר את כל החוקים. אז מה זה אומר? זה אומר שעכשיו, אם אני צריך לעשות איזושהי אבלואציה של flag בתוך ה-client-side SDK, אני באמת, ה-client-side SDK באמת פונה ל-launch.darkly, ואבלואציה קורה ב-launch.darkly, ופשוט הוא מחזיר כבר את התשובה. מה זה אומר? עכשיו יש לי תלות ל-launch.darkly, נכון? אם launch.darkly למטה, פתאום מה אני אעשה? אני לא יכול לעשות אבלואציה. כן, launch.darkly נותן כמה פתרונות, אז ה-SDK שלהם גם אפשר להגדיר איזשהו default value, אז זה לא סביב שבאמת יחזיר איזושהי שגיאה, אבל בפועל אני לא אצליח באמת לעשות את האבלואציה עם הרול שהגדרתי. אז בפועל יש איזושהי תלות עם launch.darkly ולא רצינו את זה בשבילנו. אז זה אחד מהסיבות למה החלטנו פשוט לא להמשיך עם ה-client side של ה-SDK. זה הסיבה הראשונה. והסיבה השני זה כמה זה עולה. לא דיברנו על זה, אבל כמה זה עולה launch.darkly. אז ל-launch.darkly יש כמה תוכניות שלכל תוכנית נותן משהו, אבל הדבר הכי חשוב שפשוט לכל תוכנית יש הגבלה של אבלואציות שאני יכול לעשות ב-client side SDK, ואם אני עובר את ההגבלה הזאת, אני משלם בנוסף, אז באמת יש עניין כספית להשתמש ב-client side SDK. אז מה החלטנו לעשות? החלטנו פשוט לעשות אבלואציה של feature flag בתוך ה-client code, אבל להשתמש ב-server side SDK. אז מה הרעיון? מה הפתרון שרצינו לתת? אז נניח שהחלק העליון פה זה ה-backend, אוקיי? שה-backend פשוט יש את השרתים של דודה, השרתים של launch.darkly, יש DynamoDB, מה שכבר דיברנו קודם.
ואז מה שרצינו, כל פעם שאנחנו פותחים איזשהו עמוד בתוך הבראוזר שלנו, או של הדשבורד של דודו, או של האדיטור של דודו, אפילו איזשהו אתר שבנינו בתוך דודו, רצינו מראש לעשות את כל האבלואציה של פלאג בצד הבקן, אני יודע שזה ממש שעיל וממש זול, אני עושה את כל האבלואציה מראש, אני כבר מעביר את זה לקליינט קוד שלי, אז הקליינט קוד כבר יש את הפיצ'ר פלאג, וכבר יודע אם true or false לכל פיצ'ר פלאג. ועכשיו אם הקליינט קוד באיזשהו שלב הוא צריך לדעת לפיצ'ר פלאג הזה הוא דלוק או סגור, פשוט הוא מקבל איזשהו מידע שכבר יש לו אצלו, אוקיי? אבל כמה שיקולים פה, קודם כל לעשות אבלואציה של כל הפיצ'ר פלאגים ולהעביר את כל הפיצ'ר פלאגים באמת לקליינט קוד, וואלה יכול להיות שכמות של פלאגים זה די גדול, לא רוצה לעשות את זה, אז אני דווקא רוצה רק לעשות את האבלואציה ורק להעביר את הפלאגים, שבאמת פלאגים שמראש אני יודע שיכול להיות שהקליינט קוד שלי יצטרך באמת לעשות אבלואציה של הפלאג הזה. ודבר שני, את כל האבלואציות שאני עושה מראש בתוך הבקאנד, הן לא באמת אבלואציות, נכון? אם אתם זוכרים, יש את המטריקות שמציג מתי פעם האחרונה שעשינו אבלואציה לאיזשהו פיצ'ר פלאג. האבלואציות האלה זה סוג של שקר, נכון? אני לא באמת עושה אבלואציות. אז אני לא רוצה שהאבלואציה הזו תיכנס לכל המטריקות, אוקיי? אז איך באמת הצלחנו לתת פתרון כזה? ופה פשוט להעביר לקליינט קוד. אז איך הצלחנו לתת פתרון כזה? אז לנצ' דאקלי בזמן שאני הולך פשוט ליצור איזשהו פיצ'ר פלאג או לערוך איזשהו פיצ'ר פלאג, הוא נותן לי איזשהו אופציה לסמן שהפיצ'ר פלאג הזה הולך להשתמש בקליינט סייד SDK. אבל רגע, פאביו, אמרת שאנחנו לא משתמשים בקליינט סייד SDK. נכון, אנחנו לא משתמשים, אבל אנחנו הולכים להשתמש בצ'קבוקס הזה, פשוט כדי לסמן שזה פיצ'ר פלאג שאנחנו הולכים להשתמש בצד הקליינט, אוקיי? סוג של אביוס, אבל זה עובד. דבר שני, אני כבר סימנתי את כל הפיצ'ר פלאג שמשתמשים בצד הקליינט. בסרבר סייד SDK יש מתודה שקוראים All Flag State, שאני יכול פשוט להעביר איזשהו לנצ' דאק ליוזר, ואז פשוט המתודה הזאת עושה אבלואציה של כל הפלאגים. יותר מזה, אני יכול להוסיף איזשהו פרמטר נוסף ולהגיד, תעשה אבלואציה רק לפלאגים שכבר אמרתי שאני צריך בשביל הקליינט סייט. אז מאוד חשוב למה סימנתי קודם שמה, כי אני יכול פשוט להשתמש בפילטור הזה, ואז עושה רק את האבלואציות שבאמת מעניין אותי. ויותר מזה, אם אתם יכולים לקרוא שמה, זה כתוב, This method does not send analytics. מה זה אומר? זה לא נחשב בשביל המטריקות של לונץ' דאקלי. זה ממש טוב, אני עושה את האבלואציה וזה לא נחשב, אז זה לא באמת ייכנס שם על המטריקה, מתי פעם האחרונה שעשינו אבלואציות. אז אני פשוט משתמש במתודה הזאת, אוקיי? ובזמן שאני פותח איזשהו עמוד, הבקאנד פשוט עושה את כל האבלואציות, מעביר לתוך הקליינט קוד, אני פשוט, הקליינט קוד פשוט שם את כל הפלאגים האלה בתוך הווינדו, ואז בתוך הג'אווה-סקריפט קוד יש לנו איזשהו סרוויס שכל פעם ש... בקוד הקליינט שלי צריך לעשות איזושהי אבלואציה של פלאג, פונים לסרוויס הזה, הסרוויס יודע פשוט לפנות לווינדו ופשוט להחזיר true false לפי הפיצ'ר פלאג שהוא צריך. מספיק טוב? לא מספיק טוב. מבחינת התנהגות אני כבר יודע לתת את ההתנהגות הנכונה, אבל אם באמת הקליינט קוד מבקש לעשות איזושהי אבלואציה, פה זה באמת אבלואציה אמיתי, ובינתיים פשוט מה, לפנות לווינדו זה באמת לא גורם למטריקה הזאת להגיע ללנץ' דאקלי, נכון? אז מה שעשינו, אז דווקא זה המטריקה, נכון? אם רואים את השורה הראשונה פה, זה פשוט מציג מתי פעם האחרונה שעשינו אבלואציה של איזשהו פלאג. אז מה שעשינו פשוט, הקליינט קוד עם הסרוויס הזה הוא חכם מספיק שבצורה אסינק ובבלק הוא פונה חזרה לבקאנד ופשוט מעביר את כל הפיצ'ר פלאג שבאמת הקליינט קוד ביקש לעשות אבלואציה, הבקאנד פשוט מקבל את זה ופשוט עושה אבלואציה של הפיצ'ר פלאג. אז מה שקורה, מה זה אומר? זה אומר שעכשיו ה-SDK פשוט יחשוב שבאמת קרה אבלואציות של הפיצ'ר פלאגים האלה, ואז הוא מעביר את זה ללנץ' דאקלי, ואז המטריקה הזאת שמאוד חשוב בשבילי, הוא גם עובד בתוך לנץ' דאקלי. אז בוא לחזור על הסלייד שאמרנו, כל הסיבות למה היינו צריכים פתרון חדש, נכון? בוא נראה שאם הפתרון החדש הוא עובד כמו שאני רוצה. אז קודם כל, updating flags are tied to deploy. עכשיו לא, אני רוצה להדליק איזשהו פלאג, אני נכנס ללנץ' דאקלי, לוחד שם, דלוק. אז הכל בסדר. pull tracking, כל העדכונים עכשיו אני עושה בתוך לנץ' דאקלי, אז לנץ' דאקלי כבר נותן את כל הטרקינג בצורה ממש ממש יפה, אפשר לראות מי הדליק, מי היבא את הפלאג, באמת איזשהו life cycle של הפלאג, מתי הדליק את הפלאג, מתי היבא את הפלאג, כל הדברים האלה, out of the box מלנץ' דאקלי. No control behavior by segment, מה זה אומר? אני רוצה אולי להדליק לחלק מהלקוחות שלי, אפשר פשוט להשתמש ב-rules בתוך לנץ' דאקלי, וזה ממש קל להדליק למי שאני רוצה. אז גם עובד.
Flex managed only by devs. אז עכשיו, מי יכול באמת לגעת בפיצ'ר פלג? מי שאני נותן גישה ללנצ'דק, לא קשור למתכנתים, אני רוצה לדעת לתת לפרודקט מנג'רס, אני נותן, אקאונט מנג'רס, אני נותן, כולם יכולים לגעת בפיצ'ר פלג. ומקום מרכזי לנהל את הפלג שלי, הקוד שלי במייקרו סרוויס, במונוליטיק, לא אכפת, אני הולך למקום אחד מרכזי, פותח את הפיצ'ר פלג, זה משפיע על כל הסביבות שלי, הכל עובד. אז באמת השלם את כל הדברים, אז יש לנו פתרון ממש טוב של פיצ'ר פלג. עכשיו בוא נעשה איזושהי מחשבה. מה זה פיצ'ר פלג? בפועל. זה איזשהו סוויץ', נכון? אני מדליק, נותן איזשהו פיצ'ר, אני מחבא, אני לא נותן את הפיצ'ר, נכון? זה פיצ'ר פלג. אולי יותר מורכב, נכון? אפשר להגדיר חוקים, אבל זה סוויץ'. אז נניח, פה זה פשוט עמוד בתוך דודה, אם איזשהו לקוח בא לקנות משהו, צריך להוסיף את השם שלו, כמה שדות, של באיזה מדינה הוא נמצא, להוסיף כרטיס אשראי וללחוץ על purchase. נכון? כל הלקוחות שרוצים לקנות משהו בדודה, עובר דרך המסע הזאת. אני רואה פה את המסע, ואני רואה וואלה, את הכפתור של purchase, הוא כתום, שזה דווקא את הצבע של דודה. אבל כתום דומה לאדום, נכון? ואדום, כל פעם שיש איזשהו כפתור אדום, אני צריך להיזהר, נכון, לפני שאני לוחץ. אז יכול להיות, יש לי איזשהו חשש שפשוט לקוחות לא קונים כל כך הרבה, בגלל שפשוט הצבע של הכפתור הוא אדום, הוא כתום. אז יכול להיות שאני רוצה פשוט לעשות איזשהו בדיקה, לא באמת לשחרר איזשהו פיצ'ר חדש, לעשות איזשהו בדיקה, לתת איזשהו וריאציה כזאת, שפשוט הכפתור הוא ירוק, נכון? כולם לוחצים על הכפתורים ירוקים, נכון? בלי לחשוב, כולם עושים את זה. אז פשוט אני רוצה לעשות את הבדיקה הזאת. זה כמעט, זה בגדול פיצ'ר פלג, נכון? אבל זה לא לתת או לא לתת פיצ'ר, זה פשוט לתת פיצ'רים שונים, נכון? לתת איזושהי וריאציה. אבל בנוסף, כדי לדעת אם זה עבד טוב או לא עבד טוב, אני גם צריך לעשות סוג של אנליזות. חלק מהם, אני חושב שכבר חושבים על זה. מה אני רוצה? אני רוצה פשוט לשדרג קצת את הפתרון של פיצ'ר פלג שלי, וליצור איזשהו פתרון של A-B טסט שלנו, נכון? שזה פשוט לעשות איזשהו שדרוג קטן של הפתרון של פיצ'ר פלג. אז בזמן שעשינו את זה, מה הסוגים של האנליזות שיכול להיות שאני ארצה לעשות? אז בוא נגיד בגרף הראשון, מה אני רואה פה, יכול להיות שמכל האנשים, 100% מהאנשים שנכנסו לעמוד הזה, כמה אחוזים מהלקוחות האלה באמת הוסיפו פריטי אשראי, ואחר כך כמה אחוזים באמת לחצו על purchase. אז אם אני רואה את הגרף הזה לקונטרול גרופ, לאלה שראו באמת את הכפתור הכתום, וגרף כזה לאלה שבאמת ראו את הכפתור הירוק, אני יכול לראות אם יש איזשהו הבדל, אם השפיע איכשהו. עוד אנליזות שאני רוצה לעשות זה לראות במהלך הזמן כמה אנשים לחצו לכפתור של purchase, גם control group, גם test group, ולראות איך באמת התנהגו. עוד משהו, יכול להיות שלחיצה על purchase, יכול להיות שלא אומר שום דבר, נכון? כי יכול להיות שלוחצים יותר, אבל דווקא על מוצרים יותר זולים, נכון? יכול להיות שזה לא אומר כמה כסף קיבלתי. אז יכול להיות שבדיקה אחרת שאני רוצה לעשות זה לראות סך הכל כמה כסף קיבלתי, לראות כמה כסף את הלקוחות בקונטרול נתנו לי, וכמה כסף את הלקוחות בטסט גרופ נתנו לי, נכון? יכול להיות שלא קשור באמת ללחיצה, נכון? אז בשביל זה באמת בנינו פתרון אין-האוס, שהדבר הכי מעניין פה זה הרעיון. כי למה? אנחנו משתמשים בכל מיני כלים שכבר היינו להשתמש בדודה, אז כמו לונצ' דאקלי, דומו, אתנה, מיקס פנל, אם אתם לא מכירים, אנחנו נדבר על כל מערכת כזאת, ויכול להיות שבכל חברה משתמשים במערכות אחרות, ופשוט אפשר להתאים את הפתרון שלנו ל-A-B-Test, פשוט לכלים אחרים. אז בואו להבין קצת איך הפתרון שלנו עובד. רוצים להקים איזשהו A-B-Test חדש, מה אנחנו צריכים לעשות? ליצור פיצ'ר פלג. פיצ'ר פלג חדש, עכשיו הוא לא בוליאנית, פשוט הוא בטייפ סטרינג. אז מה הווריאציות שלי? אני יכול פשוט להגדיר איזשהו קונטרול גרופ, שזה הלקוחות שמקבלים את ההתנהגות הדפולטיבית, ובאמת מצטרפים לטסט. מה זה הווריאציון? זה פשוט אנשים שמצטרפים לטסט ומקבלים את הווריאציה. ומה זה out of test? זה האנשים שלא מצטרפים לטסט ומקבלים את ההתנהגות הדפולטיבית. אז מה ההבדל בין קונטרול ו-out of test? מבחינת ההתנהגות אין הבדל. ההבדל שאחר כך כשאני הולך לעשות את האנליזות, אני לא לוקח את ה-out of test בחשבון, אני רק לוקח בחשבון control ו-variation. אז דוגמה של טסט, אני יכול להגדיר איזשהו טסט ש-50% מהלקוחות האמריקאים שלי ייכנסו ל-control, 50% מהלקוחות האמריקאים ייכנסו ל-variation, ומי שלא לקוח אמריקאי, שלא ייכנס לטסט. איך אני מגדיר דבר כזה? בתוך לנצ' דאקלי זה בחינם, נכון? אני מגדיר איזשהו rule שאם הוא לא בטסט, פשוט מחזיר out of test, ולאחרים פשוט איזשהו percentage rollout, נכון? מגיע לדיפולט רול, 50% מפה, 50% לשם, הגדלתי פיצ'ר פלג שיודע לעשות את ההגרלה. עכשיו מבחינת התנהגות, איך באמת עובד את הפתרון של ה-A-B-Test שלנו?
אז יש לנו את הקוד, אז בוא נגיד איזשהו לקוח מתחיל להשתמש בפתרון שלנו, הוא מגיע לאיזשהו שלב בקוד, מגיעים לאיזשהו שלב בקוד שאני צריך לדעת ליוזר הזה, ל-A-B-Test הזה, אם הוא שייך ל-Control Group, או אם הוא שייך ל-Test Group, או הוא בכלל, הוא לא בטסט. אז מה אנחנו עושים? אז בגדול, יצאנו בתוך הדאטאבייס של דודה איזושהי טבלה של A-B-Test, שמתחילה בצורה ריקה, ובטבלה הזאת אנחנו פשוט נשמור לכל יוזר, לכל A-B-Test, לאן הוא שייך, אם הוא שייך ל-Control ול-Variation. למה חשוב לנו פשוט לשמור את זה בתוך הדאטאבייס שלנו? כי אחר כך אנחנו רוצים לעשות אנליטיקות, וחשוב שה... ההגרלה, פשוט את התוצאה של ההגרלה של ה-A-B-Test כבר יהיה בצד שלנו כדי שנוכל לחבר אלה כלים אחרים. ולמה, למה אנחנו משתמשים בלאנש דאקלי? בגדול בשביל לעשות את ההגרלה. אוקיי, אז בוא נחזור, אנחנו בנקודה בקוד שאנחנו צריכים לקבל איזושהי החלטה, נותנים את ההתנהגות הדפולטיבית או נותנים את הווריאציה, צריך לדעת. קודם כל אני פונה לדאטאבייס, אני שואל ליוזר הזה, ל-A-B-Test הזה, אני יודע אם הוא שייך ל-Control או ל-Variation, אני יודע. לא, אני לא יודע. הטבלה מתחילה ריקה. אז מה אני עושה? עולה ללאנש דאקלי. והלאנש דאקלי עושה את הגרלה. מה זה הגרלה? לעשות אבלואציה של פלאג. הון, הוא עושה אבלואציה של פלאג, נניח שהוא מחזיר variation. דבר ראשון שאני עושה, אני מוסיף את זה לתוך הדאטאבייס, אז ליוזר הזה, ל-A-B-Test הזה, הוא שייך ל-variation, ואני מחזיר את זה לקוד. אז הקוד יודע פשוט להמשיך, ופשוט לתת את ההתנהגות הנכונה. אוקיי, עובר קצת זמן, אותו לקוח עוד פעם נכנסת למערכת, מגיע לאותה נקודה בקוד, שעוד פעם אני צריך לדעת, אם אני נותן את ה-control group, variation, או out of test. עכשיו הוא פונה לתוך הטבלה, אבל עכשיו המידע כבר יושבת בתוך הטבלה, אז אני לא צריך לפנות עוד פעם ללאנש דאקליק, אני לא צריך לעשות הגרלה, אני פשוט מחזיר את ה-Variation. מבחינת התנהגות, זה התשתית, משהו מאוד פשוט, שאני פשוט יכול לעשות A-B טסטים. עכשיו בואו לדבר על האנליזות, נכון? מה הסוגים של האנליזות שאני רוצה לעשות? בגדול שני סוגים. אנליזות שמתבסס על events, ואנליזות שמתבסס על המצב הקיים. מה זה אומר? אז בואו נחזור לתמונות האלה. אז בזמן שהצגתי את הגרפים האלה, זה פשוט קלאסי בדיקה שאנחנו עושים ב-Events. מה זה Events? פתחתי את עמוד, אני שולח איזשהו Event. הוספתי כרטיס אשראי, שולח Event. לחצתי על Purchase, שלחתי Events. והשליחה של Event זה בדרך כלל מקושר באיזשהו זמן הוא עשה את זה. אז באמת הזמן פה הוא חשוב, ואחר כך אני באמת יכול לפנות גרף כזה, שבאמת יכול לראות, בסדר, כל הלקוחות שבאמת פתחו את העמוד, אחר כך כמה לקוחות באמת מאלה שהוסיף כרטיס אשראי, אחר כך כמה מאלה גם לחצו ל-Purchase. הוא אפילו, נכון, יש הקטע של זמן, זה חשוב ב-Events, אני יכול אפילו לפנות את הקארד השני, שפשוט לפי יום, כמה לחצו על purchase, אז מאוד קלאסי של לעשות אנליזות על events. דבר השני, על המצב הקיים, מה אני מתכוון בזה? לא חשוב אם מתי הבן אדם הוסיף כרטיס אשראי בפעם הראשונה, אם בפעם השני, לא אכפת על מה הוא עשה, אכפת עכשיו. כמה כסף הלקוח הזה נתן לי, לא אכפת איך. אז באמת אני לא בודק מבחינת היסטורית, אני הולך לדאטאבייס, אז מבחינת כספית זה דוגמה קלאסית. אני עולה לדאטאבייס ואני שואל כמה כסף הלקוחות נתנו לי, נכון? מבחינת עכשיו, לא חשוב אם הוא התחיל לתת לי 10 דולרים ואחר כך עוד 20, לא אכפת. עכשיו סך הכל כמה כסף קיבלתי. אז בואו נתחיל עם המערכת של events, איך באמת הסתדרנו לתת איזשהו פתרון. אז קודם כל, בשביל events, אז לאנש דאקלי כן נותן איזשהו פתרון, שהחלטנו פשוט לא להמשיך עם הפתרון הזה, אבל בגלל שאנחנו משתמשים ללאנש דאקלי, בואו להבין מה הפתרון. אז הפתרון קוראים experiments. אז מה זה הפתרון הזה? אז דרך feature flags אנחנו יכולים לתת מה ההתנהגות שאנחנו נותנים, התנהגות A או איזושהי התנהגות B, ואחר כך אנחנו גם יכולים פשוט לשלוח events לתוך לאנש דאקלי, ואחר כך פשוט יותר לחבר את הדברים האלה וליצור כל מיני גרפים מעניינים שאנחנו יכולים לעשות אנליזות. אז למה החלטנו פשוט לא להמשיך עם הפתרון של לאנש דאקלי? דבר ראשון, הפתרון זה רק ל-events, אז הוא לא נותן את הפתרון השני. דבר שני, אנחנו רוצים איזושהי תשתית של A-B-Test שבפועל, המאמץ כדי להקים איזשהו A-B טסט חדש יהיה אפס. ופה אנחנו לא משתמשים באיבנט של לאנש דאקלי. זה אומר שכל פעם שאני צריך ליצור איזשהו A-B טסט חדש, אני פשוט צריך להתחיל להוסיף כל מיני איבנטס בתוך המערכת שכרגע אין את הדבר הזה. אז המחיר להקים A-B טסט חדש יהיה יותר גבוה, נכון? כי אני פשוט צריך לזהות את כל האיבנט שאני צריך להוסיף בתוך הקוד ולהתחיל להוסיף. אז החלטנו פשוט לא להמשיך עם זה, אבל כן להמשיך עם הכלים שכבר השתמשנו קודם. אז פה, לפני שחשבנו להוסיף A-B טסטים במערכת, השתמשנו בכלי שקוראים מיקס פאנל. מה זה מיקס פאנל? זה פשוט מערכת שאנחנו יכולים פשוט לשלוח כל מיני איבנטס, ושם אנחנו יכולים ליצור איזשהו קארט ולעשות אנליזות בתוך מיקס פאנל. דווקא
את הסקרינשוט שראיתם פה, זה דווקא סקרינשוט שבאמת של לנצ'דקלי. אז אנליזות שבאמת עשינו בתוך לנצ'דקלי. אז איך היה עובד בתוך לנצ'דקלי, בתוך מיקס פאנל, אז אנחנו כבר שולחים איבנטס מתוך הבקן, שולחים איבנט מתוך הקליינט קוד, והיום אנחנו כבר עושים אנליזות לא קשור לאיביטס עם מיקס פאנל. אז בתוך המערכת שלנו כבר יש מיליונים, באמת מיליונים באיבנט של מיקס פאנל. אז מה המחשבה פה? וקודם כל, מה זה איבנט של מיקס פאנל? אז זה סקרינשוט של מיקס פאנל, רואים את האיבנט, בתוך האיבנט יש כל מיני פרופרטיז, שבתוך הפרופרטיז אנחנו גם יכולים לפלטר לפי איזשהו פרופרטיז ולהשתמש בפרופרטיז האלה כדי לבנות את הקארט. אז מה המחשבה? אם אני יכול להיות מסוגל פשוט להוסיף בפרופרטיז האלה, אם הלקוח שייך לקונטרול גרופ או לאיזשהו טסט גרופ של איזשהו A-B טסט ספציפית, אז מאוד קל, אם יש איזשהו קארד, אני פשוט משכפל את הקארד שלי, באחד אני פשוט מפלטר את כל אלה שנמצאים בקונטרול גרופ, בשני אני מפלטר את כל אלה ששייכים לווריאשן A, אז כבר מול הפנים שלי כבר אני יכול לעשות אבלואציה, לראה איזשהו קארד, עובד יותר טוב בשבילי, אז אני פשוט רוצה להוסיף איזשהו פרופרטי פה בתוך האיבנט, בדיוק זה מה שעשינו. אז עכשיו, לפני שאנחנו שולחים איזשהו איבנט, אנחנו פונים לדאטאבייס של דודה, שואלים מה זה כל ה-A-B טסטים שכרגע אקטיב בתוך המערכת, ובשביל היוזר הזה, אם היוזר שייך לקונטרול גרופ או לטסט גרופ או אפילו לא בטסט, לכל טסטים, ואנחנו פשוט מוסיפים פרופרטי אחד לכל A-B טסט בתוך המערכת. אז עכשיו בצורה אוטומטית, כל האיבנט שלנו כבר יש את הפרופרטי של ה-A-B טסט. אז עכשיו אני מוסיף איזשהו A-B טסט חדש, בתוך מיקס פאנל אני יכול פשוט לקחת איזשהו קארט שכבר קיים, פשוט לשכפל אותו, לעשות פילטור אחד לפי קונטרול גרופ, לפילטור השני לפי טסט גרופ, ואפילו את האנליזות אני עושה בלי מאמץ, כל עובד בשבילי. הסוג השני של האנליזיס שאני רוצה לעשות, זה דווקא שמתבסס על המצב הקיים, אז עוד פעם בואו להבין מה כבר היה לנו בדודה לפני שהוספנו את ה-A-B טסט. אז כבר היינו למשוך את כל הנתונים של כל הדאטאבייסים לאתנה, גם מ-monolithic application, גם מ-micro service. אתנה זה פשוט את המערכת ETL שלנו, עשינו כמה מניפולציות, שולחים את זה לדומו. אז דומו, מה זה דומו? זה פשוט כלי ויזואלית שאפשר לראות, ליצור כל מיני קארדים, כמו את הקארד הזה. אז עכשיו פשוט, מה? המידע שהבן אדם הוא שייך לקונטרול גרופ או לטסט גרופ, אבל יש לי, נכון? כי אני פשוט מביא את המידע של הדאטאבייס של המונוליטיק אפליקיישן, יש לי את המידע הזאת. אז עכשיו בתוך דומו פשוט ליצור שני עמודות, בחינם יש לי את המידע הזאת. אז יש לנו כבר תשתית של פיצ'ר פלאג, יש לנו תשתית של A-B טסט, אבל לא כל הדברים הם קלים, נכון? יש גם אתגרים לעבוד עם פיצ'ר פלאג, אז מה האתגר הראשון? אם יש לנו באמת הרבה פיצ'ר פלאגס, אז באמת לנהל מה דלוק, מה כבוי, קשה, לפעמים אנחנו הולכים לאיבוד. פלאגים יכולים להסתיר באגים, אז אם הפיצ'ר פלאג דלוק בפרודקשן ופשוט כבוי במאסטר, ואני עושה את כל הבדיקות שלי במאסטר בסביבה של טסט, יכול להיות שאף פעם אני לא אגלה שיש באג בפרודקשן, כי אני לא עושה בדיקות שם. ושני שאלות הכי טובות, מתי אני יכול למחוק פלאג? ומי צריך למחוק את הפלאג הזה? אז בשביל זה יש לנו שלושה טכניקס שאנחנו משתמשים בדודה, באמת כדי להתמודד עם הבעיות האלה. דבר ראשון, לזהות מתי אני יכול למחוק איזשהו פלאג מהקוד. אז בשביל זה באמת יש לנו בתרבות של דודה, שכל צוות, כל פעם פשוט, כל כמה זמן, עובר על הפיצ'ר פלאגים שלנו, ופשוט בודק מה הפיצ'ר פלאג שאני יכול כבר למחוק. ובגדול אנחנו משתמשים באינסייט של לנצ'דקלי כדי לעזור לנו. אז אם אנחנו לוקחים איזשהו פיצ'ר פלאג, אז אפשר לראות פה שבהתחלה הפיצ'ר פלאג קיבל גם true ו-false, גם true ו-false, ובחודש האחרון קיבל רק true. אז זה אומר שוואלה, אם מקדמים רק true, אז פשוט בוא להתפטר מהפיצ'ר פלאג, נכון? למה אני צריך פיצ'ר פלאג שתמיד יחזיר true? אז לא צריך. מוחק מהקוד אחר כך, הפלאג נשאר בתוך לנצ'דקלי. מאוד חשוב גם למחוק את הפלאג משם, נכון? כי אחר כך פשוט אני רואה שם, אני רואה מיליון פלאגים, אני בכלל לא יודע. אז באמת כדי לזהות את הפלאגים שאני יכול למחוק מלנצ'דקלי, יצאנו איזשהו ג'וב שפשוט לוקח את כל הפיצ'ר פלאגס, ופשוט אני שולח לנו איזשהו אלרט, כל הפלאגים שכבר לא עשינו אבלואציה יותר מחודשיים, לא עשית אבלואציה, יכול להיות שלא משתמשים בפיצ'ר פלאג הזה. ודבר אחרון, פלאגים שיכולים להסתיר באגים, באמת אם הפיצ'ר פלאג דלוק בפרודקשן ובטסט, בסביבה של טסט הוא כבוי, גם יש לנו איזשהו ג'וב ששולח לנו איזשהו אלרטים על כל הפלאגים האלה, כדי שבאמת נוכל להגיב לזה ופשוט לסדר את הפלאגים שלנו. יש לנו תשתית של פיצ'ר פלאג, אז טסטינג, איך אנחנו יכולים לבדוק את כל הפיצ'ר פלאגים האלה? אז בשביל יוניט טסט ואינטגריישן טסט, אז אמרנו שכולם משתמשים ב-SDK, אבל בפועל לא משתמשים בעיקר ב-SDK, אנחנו בנינו איזשהו common lib, שדרך ה-common lib אפשר באמת לבקש אבלואציה של פלאג, וה-common lib כבר נותן אופציה של מוקים, אז באמת משתמשים ב-common lib הזה, אז אפשר לעשות מוקים בקלות.
End-to-end test, בגדול יש לנו סלניום, WebDriver.io, אז בגדול דרך ה-API של LaunchDuckly, אנחנו פשוט יכולים להכריע על הריצה של, של, של הטסט הזה, אם אני אריץ פשוט עם פיצ'ר פלאג דלוק או עם הפיצ'ר פלאג קבוי, וגם בפייפליין של ג'נקינס אני הולך להריץ את הפייפליין, אני יכול להריח שהפיצ'ר פלאג הזה, אני רוצה שיהיה דלוק, אני רוצה שהפיצ'ר פלאג דלוק, קבוי. דבר אחרון, כמה מספרים לפני שמסיימים, אז היום סך הכל יש לנו בערך 650 אקטיב פלאגס בתוך המערכת, שבגדול פלאג שאנחנו באמת עושים אבלואציות. יש לנו בגלל מטריקה מאוד מעניינת מלאנצ'דאקלי, שזה המאוס, שזה monthly active users, שזה בגדול כמות של יוזר יוניקים שעשינו אבלואציה בחודש האחרון, ואנחנו בממוצע 11 ביליון, אנחנו עושים 11 ביליון בדיקות ליוזר יוניקים בחודש האחרון, והמספרים האלה באמת עולים, אז זה הגרף, אז למה? פשוט אנחנו עושים יותר פיצ'ר פלאגס, וגם יש לנו יותר לקוחות, ודי גדול כמות של אבלואציות, ואין פחד בתוך החברה לעשות אבלואציה, כי זה יקר, זה לא יקר, זה ממש זול. אז כדי לסיים, התחלנו באמת עם פתרון מאוד נאיבי, שזה היה נכון בתקופה, פתאום התחיל להיות בעייתי את הבעיה הזאת, באמת היינו צריכים פתרון חדש, בנינו פתרון חדש שכולם משתמשים בלי פחד, ובנוסף לקחנו את הפתרון הזה, נשינו איזה שדרוג קטן, וגם יש לנו פתרון של A-B-Test, שאנחנו עולים באמת לשחרר את הפיצ'רים שלנו, שאנחנו מתבססים על דאטה ולא על תחושה שהפיצ'ר יעבוד יותר טוב. ותודה רבה.